טוב לכולם, ערב טוב, אנחנו כאן בועד גלי ישראל 106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM כאן בגבעת זאב ברדיו מקסים הזה שקוראים לו רדיו גלי ישראל בתוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת נוח תשפ"ד עם מורנו ורבנו הרב שמואל אליהו רב הראש לעיר צפת. אני אבי ברמן איתכם באולפן ואיתנו דניאל בן יוסף. תודה דניאל, מה שלומך? נפלא ביותר. אנחנו כאן, כן, ביום חמישי מקליטים את התוכנית כמה שעות מראש, אבל נמצאים פה יחד איתכם פה, ברוך השם, בימים מאתגרים, אבל ברוך השם ימים שנותנים המון המון כוח ואחדות לעם ישראל. ואנחנו נפתח ונגיד ערב טוב למורנו ורבנו הרב שמואל אליהו. שלום כבוד הרב. שלום שלום. מה שלום הרב? שאלה מדהימה אתה שואל. מצד אחד הלב אומר הקדוש ברוך הוא בא למלחמות, זורע צדקות, מצמיח ישועות, ממש כך. הקדוש ברוך הוא פשוט מצמיח ישועות, זה מה שקורה. זה קורה לפיירה מאוד דרך למלחמות, אבל ככה זה תמיד קרה, תמיד תמיד זה כך קרה. ששת הימים זה המלחמה שבזכותה חזרנו לנחלת אבותינו ושבו בנים בגבולם, זה כתוצאה מהמלחמה. גם מלחמת עצמאות, גם העצמאות שלנו פה בארץ ישראל, שכבשנו את כל ארץ ישראל, זה לא בא ביוזמתנו. זה הכרזה שהערבים שהכריזו לנו מלחמה, מלחמת שמד בתש"ח, בזכותה שוחררה ארץ ישראל בתש"ח, וכל ההתיישבות יהודה ושומרון, כתוצאה מלחמת יום כיפור, עד מלחמת יום כיפור כמעט לא הייתה התיישבות יהודה ושומרון. כתוצאה מששת הימים ויום כיפור. כן, כן, ששת הימים כבשנו את זה, אבל לא הבנו, לא הבנו תפקידנו. כמעט לא הייתה התיישבות מששת הימים עד יום כיפור, שום, לא היה גושים עולים כמעט, כלום, לא הייתה התיישבות שדה ושמון. כל ההתיישבות הייתה אחרי יום כיפור. ששת הימים אמרנו, וואה, אתה יודע, קיבלנו מתנה, נראינו מבסוטים, זהו, לא עשינו עם זה שום דבר. שבע שנים של כיבוש, אחרי זה ישיבה. כן, לא, זה במספרים, אבל איך זה יתנהל? אז אני אומר שהמלחמה עוררה אותנו להבין ששום דבר לא בטוח אם אתה לא, אם אתה לא עושה את העבודה שלך. השם עשה את שלו, כמובן באמצעות החיילים המדהימים שלנו בשביל, אבל מה שעורר את עם ישראל, מה שעורר את גוש אמונים, מה שעורר את ההתיישבות המדהימה שיש היום ביהודה ושומרון, זה מלחמת יום כיפור. אבל זה לא רק פה, זה גם בעולם ככה. גם בעולם השינויים הגדולים הכי משמעותיים קרו בעקבות שתי מלחמות העולם. הרב הוא כותב על זה שיש כוח מלחמה בעולם, מתעורר כוחו של משיח. בפועל זה אנחנו רואים כל הנפילה של הממלכות המסואבות באירופה הייתה בעקבות מלחמת העולם הראשונה, וכל הצמיחה המדהימה של העולם וחיסול החיה הנאצית זה היה בעקבות מלחמת העולם השנייה, שלא לדבר על הקמת המדינה. זאת אומרת, אין ספק שהתהליכים האלה הם תהליכים מאוד מאוד משמעותיים. התהליכים, אתה רואה שהמלחמות הן קשות וכואבות ונוראיות, וזה היה מלחמת העולם השנייה וגם הראשונה, אבל אין שום ספק שזה התהליך שבסופו של דבר הוא מביא את הצמיחה, הצמיחה של העולם. ואנחנו לא מתפללים שיהיו מלחמות חלילה, אבל אנחנו מתבוננים ואומרים שיש מלחמה, אז יש התעוררות של פעלי שלב חדש ומשהו מזמיר עריצים, כך כותב הרב קוק באותו מאמר מדהים. וזה דבר מדהים, אנחנו עכשיו נמצאים בתוך תהליך שכולנו מבינים שהוא שינוי משמעותי, משמעותי וערכי בתודעה הלאומית. אנחנו במשך שנים ארוכות בחלום של אוסלו, שהוא נגד התורה. התורה אומרת לא לכרות ברית ליושב הארץ, זה כתוב בפרשת כי תישא, זה כתוב במקומות רבים בתורה. לא ישבו בארצך, פן יחטיאו תחלי, יהיו מסיקים בעיניכם, מצינים מצינים בצדיכם. כל כך עמים, פנים התורה חוזרת לזה בספר במדבר או בספר דברים, בספר שמות זה כתוב, בספר יהושע, יהושע, ספר שופטים, כל המקום שנקרא בוכים,
כי לא הורשו את יושבי הארץ לפניהן, כל הצרות שקרו בגלל הדבר הזה, גם... בקיצור, זה מחלה כרונית שלנו שאנחנו צריכים להתנקות ממנו, וגם עכשיו, בדור הזה, חלמנו חלומות שאם ניתן להם את ארץ ישראל, הכל יהיה שקט ושלב ורק טוב, וניתן להם עוד קצת אישורי עבודה, ניתן להם חשמל, ניתן להם... אם רק נבליג, אם רק נכיל, כל מיני אם נכיל, אם רק נתנתק... בדיוק, כל ה... אם רק נגרש יהודים... ממש כך, ממש כך, זה היה איזושהי מחשבה שהיא מנוגדת... פשוט חשיבה הזויה. אבל צריך להבין שהיא מנוגדת לחלוטין למה שכתוב בתורה. כמה וכמה פעמים לא ישבו בארצך ונחתיא אותך לי, לא תכרות להם ולא להם ברית, כמה פעמים התורה מזהירה. ואנחנו טעינו בזה, גם אנשים טעינו טעו בדבר הזה, אבל טעינו בזה, כי זה נגד מפורש, נגד דברים מפורשים בתורה, לא דברים... אתה יכול להגיד דו משמעים, אפשר להסביר אותם, נאמרו פעם אחת, אולי בשעתן, התורה חוזרת ואומרת את זה פעם אחר פעם אחר פעם אחר פעם. וגם הנביאים וגם חז"ל וגם שולחן ערוך, כולם, אין פה בכלל אפילו ספק, זה לא מתחיל דין דאורייתא הכי פשוט וברור. והתבלבלנו בו, זה וואחד בלבול אהב. כן, אז ברוך שם, אני מבין. זה לא התבלבלתי ועשיתי פנייה לא נכונה בכביש ולקח לי עוד 10 דקות להגיע. כמו שאמרת, סימנת בוויז את המקום הלא נכון. זה הייתה, זה הסימן הוא לא את המקום הנכון. שרה נשאל מתעורר ואומר, וואלה, אלה לא פרטנרים, אלה נאצים. נאצים זה ה... המרבה והממעיט, כל אחד מתאר אותם במילה יותר קשה, בני שטן, כל מיני ביטויים שאתה יכול לאסוף אותם עכשיו מכל הרשתות, שאתה אומר, תרגועים מהנאצים, איזה ביטויים אתה יכול לשמוע? שביטויים שבהם אומרים לך אין את המסע ומתן, ואין עם מה לדבר איתם בכלל. אין מה לדבר. הביטויים שנשמעים כלפיהם בחברה הישראלית, אלה שנחשבו עד עכשיו שמאל ומתנגדי ביבי ורפורמה וכולי, כל אלה עכשיו אומרים את המילים הכי חריפות. אנחנו רוצים לראות את הים, רוצים ששטחו את עזה. זה הביטוי בחברה הישראלית. חברה התפקחה בבת אחת מהחלום של האשליות, זה דבר מאוד משמעותי, כי בסופו של דבר התודעה היא זאת שקובעת. התודעה היא קובעת את צה"ל את היעדים, קובעת את הממשלת היעדים, קובעת החברה הישראלית את היעדים. ואנשים שקיבוץ בערי, שכל כך טיפח את הדו-קיום בין עזה לישראל, והשקיע בהם במשהו מסירות נפש, מתוך מחשבה שהם עושים מצווה גדולה. השקיע בציבור הערבי, לא רק הם, כל השמאל הישראל, מתוך ראייה של חסד. חסד, לא יודעים מה שחסד לאומי חטאת. יש חסד שהוא חסד שעושה מצווה, יש חסד שהוא חטאת. אז לא צריך לבנות את התשתיות בערים הערביות הרב? צריך להחליט. או מיישרים את עזה, או בונים תשתיות. זה לא הולך ביחד. אגב, כל אחד מבין שעזה זה לא רק עזה, עזה זו תרבות. תרבות שלמה. תרבות שלמה שמקורה בשיעים, בסונים, זה בכלל לא משנה. תרבות שלמה של התנהגות מטורפת, התנהגות מטורפת. זה תרבות שלמה. תרבות ש... תראה, אני לא פעם ולא פעמיים, הרבה מאוד פעמים, כל פעם שאני הייתי רואה מישהו, במיוחד מהצעירים שהיה קורא לאדם כזה או אחר ולא משנה יהודי או לא יהודי הייתה קורא לו נאצי, ותקשיב, את הביטוי הזה הוא שמור לאנשים הגרועים ביותר בעולם, לא משתמשים בביטוי הזה סתם. וזה פעם ראשונה שאני מוצא את עצמי משתמש בביטוי ומרגיש כאילו הוא לא מספיק מדויק, כאילו הוא לא מספיק חמור. נכון. וזה זה, זה מטריף אותי שאנחנו נמצאים היום לא במצב שהיינו לפני 80 שנה, שלא היה לנו צבא ולא היה לנו חיילים ולא...
אלא הגענו למצב הזה, למרות שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את הטנקים ואת המטוסים ואת המסוקים ואת החיילים. כי פשוט, פשוט, פשוט עצמנו עיניים, הרב. לא רצינו לראות מה שמול העיניים שלנו. כמו שיהודים עצמו עיניים באירופה, למרות שהיטלר אמר מפורש, הוא דיבר על גזים ודיבר על להשמיד ולהרוג ולאבד, מה זה לא יכול להיות? אין כזה רוע בעולם. לא יכול להיות. לא היה אמן שזה מה כזה יכול להיות. עזוי. עזוי, עזוי, עזוי. כשאתה אומר את הפורש, תזכור שיש לך בעולם המלאק. אני מחייב אותך לזכור. יש בעולם המלאק. הדבר הכי גרוע בעולם, יש גם. רב, אנחנו רוצים לדבר עם רב יהודי קדוש מקסים, שלמרות ש... מה זה למרות? אולי דווקא בגלל שהוא הגיע מארצות הברית, הגיע מאיזה שכונה של ווסט המסטד, גדל שם, אבל הגיע למדינת ישראל ועשה מהפך. עשה מהפך, בנה את הישיבת הסדר הגדולה ביותר במדינת ישראל, דווקא בסדרות הרב. דווקא בסדרות, במקום ששם לא עצמו עיניים, שם הבינו טוב מאוד מה זה המחבלים הארורים מעבר לגדר, אבל מדינת ישראל, טוב, זה רק טילים על סדרות, אז אנחנו ניתן להם עוד מיגוניות, ונמגן להם את הישיבה, ונמגן להם את המתנס, את בתי הספר, ונמגן את עצמנו לדעת. והרב פנדל הבין שכוח התורה הוא מה שיעצים את העיר. הרב, אני חייב להגיד שאני אתמול בלילה ושלשום בלילה, עד, לא יודע מה, אחד בבוקר אתמול, ישבתי במלון פה בירושלים עם הצוותים שלנו, של מרכז הנוער שלנו, מקום בלב בסדרות. ואני עובר אחד אחד, אחד אחד מהמדריכים שלנו שם, ומסורים בצורה מתערב, אני יושב איתם ואני... אני נדהם לראות שיש יהודים כאלה קדושים, נפלאים, מסורים בעם ישראל. זה פשוט לא נורמלי. ואני עובר אחד אחד, ואני רואה שכמעט כולם, או הם או בני הזוג שלהם, גדלו בישיבה. ואני אומר, תקשיב, זה המהפך של סדרות. זה המהפך של סדרות. מי שרוצה להבין למה יש שם 28 אלף תושבים, ולמה יש שם עוצמות, ואתה עובר אחד אחד, וכמעט כולם הולכים להתפלל ותיקים בשמחת תורה. רב, פגשתי את החבר'ה שלך. את החבר'ה שלי? כן. ברמד, שהרב הלך לדבר שם בשביל שם. כן. אני בדיוק פספסתי את הרב, הייתי בזום. כן. הלכתי לפגוש את הצדיקים האלה מחדרות שבא לנוח בירושלים. לנוח, קשה לנוח אותה שאתה לא יודע מה קורה מהבית שלך והשכונה שלך. לנוח כדי שצהל יוכל לפעול. בדיוק. רק עשה אחריו. בדיוק, אז אני פוגש את החברים שלך מהאויבו שהם באים, נותנים להם, מחלקים אותם, עובדים. אשריך הרב שאתה מגיע לכל מקום. בוא נגיד ערב טוב לרב דב פנדל, שלום הרב. ערב טוב, מה שלומכם? ברוך השם. הרב לא בסדרות עכשיו, אבל אנחנו רוצים את הכוח של סדרות. אז קודם כל אני רוצה לתקן, יש שם 32 אלף יהודים. כן ירבו, הם מתקרבים ל-50 אלף, מהר מאוד, לב. אוה, טוב. לא רק, נתגאה עוד קצת, גאווה של הישיבה, הרבה אנשים בעירייה, ראש העיר היה פעם מנהל, סגן ראש העיר הוא בוגר, ראש החברה הכלכלית הוא בוגר, ראש הישיבה התיכונית בוגר, ראש כל החינוך הדתי בוגר. ברוך השם, כוח התורה, זה כוח חשוב בעיר, ואנחנו מאמינים שתורה מגנה ומצה, ואני כל כך שמח על ההזדמנות, להגיד לכל הציבור שאנחנו, יש תוספת כוח, יותר מוטיבציות, יותר אנרגיות, יותר נחושים. אנחנו הולכים לשם, חוזרים ברגע שנוכל, בגדול, באיזושהי עוצמה כזאת שלא יוכלו לשבור את הרוח הזאת, הרוח היא יותר חזקה. הרבה מדמים, מה שקרה, אומרים זה הטרגדיה הכי גדולה לעם היהודי מאז השואה. אז השואה פשוט הצמיח כוחות מחודשים. אז הדבר הזה, להבדיל, גם יצמיח דור חדש של אנשים שיודעים להגן על עצמם. מה שהיה קצת נורא, שהמחבלים הארורים, וחשוב מאוד, שמעתי עכשיו את הרמטכ"ל,
שאמר שאנחנו לא חיות, הם חיות, אנחנו נלחמים כמו בני אדם. הוא טועה. אנחנו, מכיוון שאנחנו בני אדם, אנחנו, ומכיוון שאנחנו מכירים שלפנינו חיות, צריכים להילחם איתם ממש כמו חיות, ונעשה את זה. בחיילים יעשו את זה. הם בתחפושת, היו המון שנים. משהו מדהים, שפשוט התחפשו כמו בני אדם. עכשיו הם גילו שהם דובר בחיות אדם. מי הם באמת? את הפנים האמיתיות שלהם. יש משהו מעניין שכתוב, הישמע כנעני מלך ערד, קיבה ישראל. וילחם בישראל, ויש ממנו שבי. שואל רשי, זה לא הכנעני, זה המלאק. למה כתוב כנעני? אומר רשי, משהו מדהים, שהם התחפשו, המלאק התחפשו לכנענים, כי הם רצו שנתפלל נגד הכנענים. אבל לא, לא נדע שמדובר במלאק. יותר עמוק, מה שרשי מתכוון, עם המלאק אנחנו יודעים מה עושים, כמו שהרב הזכיר מקודם. כנעני, לפעמים הכנעני אז בארץ, מעט מעט הגרשנו כמו החיות. אבל עם המלאק, אז מורידים את כל הכפפות. התחפשו, התחפשו לכנענים. זה באמת המלאק. ועכשיו שאנחנו יודעים, אז עכשיו מחו תמחה, תסתלק המלאק מן המוח, מן הלב, בעזרת השם. שמעתי מהרב נחמני שסיפר לי איזה הרב מורנו, אומר שהרב נחמן היה אומר ששיריים של עמלק נמצאים בעזה. ממש כך. ראינו את זה לפני שבועיים. ראינו את זה לפני שבועיים, אבל הוא אמר את זה לפני שנים, לפני 20 שנה. זה כמו מה זה פלישתים? פלישתים זה פולשים. הפולשים. פולשים למדינות שונות. למשל גוליאת, הוא באמת היה צאצא של, הוא לא בא מפלשת, מקטים. הוא הגיע ממואב. הוא הגיע ממואב, הבן של אורפה, הנכד של אורפה. כן, אבל הוא הגיע לשם, ושם מתרכזים כל השונאי ישראל הכי עזים והכי קשים. אנחנו רואים את זה בפועל. הם באמת הכי קשים שיש לעם ישראל. כשעם ישראל יוצא ממצרים אמר הקדוש ברוך הוא, אל תעברו דרך ארץ פלישתים. זה לא בשבילכם. עוד לא הגיע הזמן, אתם צריכים להתחזק ולהתאמץ עד שיגיע דוד שיוכל להכות אותם. עד שבא דוד, אף אחד לא מצליח מולם, לא אלי ולא שאול ולא שמשון, כל אחד מצליח קצת. עד שמגיע דוד, הוא זה שמצליח להכות אותם. להכות אותם מכה קשה. ראיתי פעם כתוב שאומר שרק בית דוד יכולים להכות את המלאקים. נגיד, את עשיו יכול להכות, יכולים להכות בני רחל, יוסף ובנימין. אבל כשצריך להכות את הפלישתים, אז שאול עומד רפי ידיים, הוא לא מסוגל להגיב. רק דוד יכול להכות את הפלישתים. רק להכות את הפלישתים צריך עוז של מלכות בדוד. צריך עוצמות של מלכות בדוד. משיח בן יוסף יכול להכות את עשיו. משיח בן דוד מכה את הפלישתים, מכה את ישמעאל, מכה את האתגרים שיש לנו היום. אתגרים אחרים, ככה ראיתי בן ישכם מביא את זה בשם הזוהר, פשוט שנחס. עכשיו צריכים לחסוך בתוכנו את העוצמות של משיח בן דוד ועוצמות אחרות. לכן הכהן גדול נכנס לפני ולפנים, ממש לפני, הוא מתפלל שמלכות בית דוד תתקיים, חייבים את העוז הזה. אני רק אסביר מה שאמר פנדל, כתוב על ארון הברית שזה העוז של ישראל. קום השם המלוכתיך, אתה וארון וזכה. אז הארון שנמצא בקודש הקודשים, הוא נותן עוז לישראל. לכן מי שהיו מלווים את הארון, קוראו להם עוזה. ואומר רב פנדל, הכהן שיוצא מקודש הקודשים, מתפלל על מלכות בית דוד. שהיא יש לה את העוז, עוז מלך. דוד מחרקר בכל עוז. יש להם את הכוח להכות את הרשפות של עזה. חשוב לי להדגיש ש...
וזה פסוקים מפורשים שחייבים להקשיב לפסוקים, אם לא תורישו את יושבי הארץ מפניכם, והיה שסותירו מהם לסיקים ביניכם, לצנינים בצדיכם, לצרור אתכם על הארץ אשר אתם יושבים בה. לא צריך שום פירוש. גם חשוב לי מאוד שיסופר מאוד מאוד על הגבורה. הרי מה שהתחלתי להזכיר, הם התחילו את מסע הרג, פגשו מיניבוס של אנשים זקנים שורדי שואה שהיו בדרך לים המלח, והיה צבא אדום, יצאו מאוטו ואז רססו אותם, המשיכו לכיוון התחנת משטרה, ואז הם נפגשו עם דור חדש, וזה הדור של אנשי גבורה, אנשים שמבינים שנגמרו הימים, שיהודים לא יודעים להגן על עצמם. דור של עוז, של אחד מהרמים שלנו, פשוט תחת לאש צלפי פלסטיני נוראי, ממש אש מדויק, כדורים בראש. הוא גרר שוטר שהיה לו כדור בראש במקום מחסה, ממש מתחת לאש, קבורה כזאת, מסירות נפש. הוא נפצע, ברוך השם, רק ברגל, כמה ניתוחים, נחיל רפואה שלמה. יש עוד סיפורים שרונן, אחד מהשוטרים שמתחת לאש, האש, הדבר הנורא שצלף פלסטיני עלה לגג, וצערנו מדויק, אבל אנחנו היינו יותר חזקים. אחד מהבוחרים שלנו ירד מהישיבה עם נשק וברוך השם הרג מחבל, וככה אנחנו דור חדש, ואת זה נראה, ואת זה עכשיו הם הדליקו אותנו, הבעירו אותנו, נהיה חמושים בהרבה תורה, בהרבה יראת שמיים, בהרבה ציונות, וגם עם נשק ממש. מה שהרב אומר, אני ראיתי את זה בשבוע וחצי האחרונים, בשבועיים האחרונים, עשרות פעמים. אני כל פעם, אני חייב לומר את זה, הרב פנדל ורב אבי, כשתובבתי לבתי חולים או לסערי בבתי אלמין, והייתי חיילים פצועים, אתה שואל אותם מה קרה? לא רציני. מה לא רציני? אתה שומע סיפור שאתה בעיניי יותר מהעקדה, יותר מהעקדה. איזה גבורה, לא אחד, שניים, לא יומן, חיילים, כתות כוננות, אזרחים פשוטים שפתאום לקחו אומץ לתזרחי נפשי עוב. אתה שומע את הסיפורים של כיתת כוננות של שלומית, אתה אומר, מאיפה ומה הדבר הזה? אתה שומע את הסיפור של עיר אנסבכר, אתה אומר, מאיפה בא הדבר הזה? אתה שומע את הסיפורים של של ויצן, אתה אומר, איזה גבורה, איזה אומץ של שני, אתה לא אומר, אני כל שם שאני אזכיר, יזכיר לנו עכשיו עוד עשרות שמות אחרות. ממש גיבורים, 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 גיבורים שאין כדוגמתם. שבוע שעבר הזכרנו כמה שמות פה בתוכנית. אתה שומע את הגבורה הזאת? של רובין שמענו, זה לא יכול להיות. אתה אומר, מאיפה בא האומץ הזה? מאיפה בא הגבורה הזאת? אני אמרתי לעצמי, אני כל כך שמח שאני יהודי, תמיד אמרתי, אבל בשבוע וחצי האחרונים אמרתי את זה עשרות פעמים. אני כל כך גאה שפעם לבשתי את מדי צה"ל, שהייתה לי את הזכות ללבוש את המדים האלה. זכות, איזה זכות הייתה לי שלבשתי את המדים, שהיה לי את הזכות להיות חלק מהגבורה, מהמסירות נפש הזאת, מהאחווה הזאת, מהאהבה. אני לא יאמן שאני מסתובב עכשיו אמרו 400 אלף גיוס מילואים. אני בכל מקום הולך, אמרו לי 130%, 135%. אני אומר, אשרי העם שככה, לא אשרי העם שהשם אלוקיו. חבל שזה בא רק אחרי מה שקרה, שמחת תורה, אבל זה בא. השאלות האיומות שנשאלתי, שבחור אומר, אבא לא נותן לי, לא קראו לי, הצבא לא צריך אותי, אני רוצה, אני רץ לשם, אבא לא נותן לי, מה אתה אומר? או אחד
גיסתו אלמנה והיא חייבת אותו והיחידה שלו משחררת והוא אומר ש, שאני חייב להיות שם. זה אנשים שלנו, זה הדור התקומה, ואיתם אנחנו ננצח, יהיה ניצחון ברוח. אנחנו מתכננים להחזיר את השמחת תורה שהם גנבו מאיתנו ביתר עוז. אנחנו נרקוד בכל הבתי כנסת, אנחנו חייבים נרים את הרוח, נבנה עוד. יש לנו מדרשה לבנות, שהבנים היינו מוגנים, כלומר כמה שאפשר להיות מוגנים. עכשיו שמעתי ואני בדרך לניחום אבלים על איזשהו יהודי שמסר את הנפש שם במאבק במשטרה בסדרות, והמפקד שהמחוז סיפר להם, אני הולך לשם לעמת את הסיפור הזה, שהיו 25 מחבלים בדרך למעלה, לא עלינו לכיוון ה... והוא עמד בו, לכיוון הישיבה, והוא עמד בעוז ובגבורה, מסר את הנפש בשבילנו. אז אני חייב ללכת לשם לשמוע את הדבר הזה. עוד סיפור גבורה, עוד אחד ועוד אחד. אנחנו עמדנו, ברוך השם, החבר שלנו, הרבה חיילים באו רק לחופש ושמחת תורה, רק לחג, במקום ללכת הביתה, באו לישיבה. אז היינו הרבה נשקים מסביב, עמדנו אותם מסביב, אנחנו המשכנו, לא היינו מודעים לגודל האירוע. כמו שאמרתי מקודם, חלק ירדו, והמדרשה שבנות הם בקרוון. אנחנו מקבלים על עצמנו בלי נדר עד שמחת תורה הבא, יהיה לנו את המבנה שארבע קומות, מבנה מוגן, והבנות שם ירקדו והבנים בישיבה. אנחנו נקפיץ את, את העיר. האדריכל של המבנה הוא יהודי חילוני מנתיב העשרה, יהודי שיש לי קשר מאוד מאוד רציני איתו. כל פעם כשאני מגיע אנחנו מתווכחים 20 דקות ועובדים 5 דקות ואז נגמר הזמן. הוא ישב, הוא יהודי שלחם בסיירת מטכ"ל, הוא ישב בממד כל יום שמחת תורה בלי נשק, פשוט כברווז מחכה עם אשתו ושלושת הילדים. הוא חשב, הוא שמע את המחבלים בחוץ, אמרתי איפה הנשק? אמר, טעות שאין לו. אבל הוא ברוך השם הם נס פסח דרגו עליו, ואני מתכוון תופן אליו עכשיו. זה לא יראה טוב כי כל כך הרבה חברים שלו נרצחו והוא בטראומה וצריכים לחזק אותו, אבל אני אגיד לו היום שמה, בוא נתחיל לעבוד שוב עכשיו. לא יודע איפה אני מתכנן את המבנים, לא, לא עוצרים. רב, אתה חייב נותן הרב שמואל טמברך על הרב פנדש שיצליח לבנות בניין המדרשה לפחות כמו הישיבה. אני רוצה, הרב אבי, ירשו לי רק לגבי הזה הערה. דיברת מקודם על בית המדרש שמצמיח כל כך הרבה אנשים, שמצמיח גבורה. אני רוצה לומר לכם, הרב פנדל, אנחנו בצפת רחוקים, מאוד רחוקים מסדרות, אבל מרגישים שאתם בסדרות הגנתם על צפת. אנחנו מרגישים ממש בחוש איך ערביי הגליל רוצים, רצו, רוצים להעתיק את הניצחון הגדול, ההירואי של הנאצים האלה מעבר לגבול. ורק המכה שהם חטפו מכם, שפתאום נתקלו בכאלה גיבורים, היא גרמה להם להסס. הם עדיין מאססים, אבל הם, אבל הסיבה שהם לא עלו עלינו בצפת ולא עלו על יישובים ביהודה ושומרון, בגלל שהם ראו איזה מכה, איזה ריסוק מרסקים היום את, את הארורים האלה בעזה. והגבורה שלכם, הגבורה של החיילים שלכם שעצרו אותם, שאם לא היו עוצרים השם ילחם מה יעקב השם. אני סיפר שלהם, לא היינו מודעים לגודל האירוע, אחד מהחופשים שלנו שירד, כי הוא חשב שזה קסם רגיל ויש פצועים אולי, ירד לשם, הוא חזר בבעלה, הוא אמר שמה לוחות זיהוי ערבית במאג, ירו עליי, הוא היה בטראומה. אז עמדנו את כל השומרים והייתי באמצע הלל כמובן, רק השלמתי את הלל בעוד כמה שעות אחרי זה, ואחרי זה כינסנו את הבחורים שני ההקפות, אמרנו שהקפות עכשיו יהיו בפנים. אבל הזכרתי להם שאבא שלי שיחיה היה בתור עבדת ב-1942, הם אז רקדו בשמחת תורה, נכנס יהודי באמצע, עצר אותם ודפק על השולחן, אמר מה אתם משוגעים, נרצחים יהודים באירופה ואתם רוקדים? והשקט 30 שניות,
אז ראש ישיבה דפק על השולחן ואמר, אף פי כן, ממשיכו. ממש כמו אותם המוראים ששברו כוס ואחרי הרסו את החתונה, אחרי זה המשיכו. ותמיד אבא שלי שואל, האם הוא עשה נכון או שהיו צריכים להפסיק? אמרתי להם, שם המסקנה שהם לא עשו נכון, אולי היו צריכים להפסיק, כי ופה בארץ אנחנו צריכים כן ומכוח ההקפות נבנה חומות של קדושה, נפיל את החומות של רשעה. וההקפות שלנו כמובן זה לא שירים עליזים, זה שירים שאתה תקום תרחם ציון, שתפילה לכאב, שתפילה להניק יעטוף, שושיע את עמך שכילו יטוש. זה השירים ששרנו שתהי השעה הזאת בדבקות עצומה, אבינו מלכנו פתח שערי שמיים, שערי שמיים פתח. זה השירים שבעוצמה גדולה, ופה נמשיך לשיר את השירים האלה, נרקוד עוד ועוד, והשמחה שלנו תפיר את החומות הרשעה, כל הרשעה כולה קשן תכלה. ואני מדבר בטיפה פטוס, אתה לא מכיר את הפטוס של החבר'ה, של הבחורים שהם אנרגיות צעירות וחזקות, רק מחכים שיתנו להם את ההזדמנות לחזור בגדול ולחיות את העיר ומתוך העיר את כל הארץ. כתוב ברוך מרחיב גד כלבי שכן, אומר רש"י, הרי הספר צריכים גבורה מיוחדת, צריכים ברכה מיוחדת. ברוך השם נתברך. רק רוצה להגיד לרב שמואל שיצאתי לחיילים ואמרתי להם, מה שפעם שמעתי מהרב הנדלר שמקט ועדדי, שכל אחד שם את הכתף, כתוב בשבט בשנה רבה בסביבת בית השואבה, לא ישנו הרבה ימים, שואלת הגמרא, מה זה לא ישנו? חייבים לישון. זאת אומרת הגמרא, מקט ועדדי. רב הנדלר שם הסביר שכל אחד נשען על השני ומכוח זה מקבל תעצומות. אז אמרתי להם, כוח הרב שמואל, נשים יד אחת על השנייה, אבל גם כתף אחד על השני. ומכוח המכת והדדי, יהיה לנו דעוז, להיכנס לעזה כשצריך, ולחזור מעזה יותר נחושים, ועם ארץ ישראל השלמה. אנחנו פעם ניסינו לאיזשהו מנהרה לכיוון הים, שלנו דרך ישירה לבחורים, כי אבל לא יכולנו להמשיך. עכשיו בעזרת השם, נהיה עד הים, נחזור לגוש קטיף, וזה לא דיבורים חלונים, זה מה שצריך לעשות. הבנתי שבגבוה מאוד מדברים על לחזור לצפון סיני, לצפון הר, צועה, להחזיר את שלושת הניסנית, דוגית, אלי סיני. צריך הרבה כבר. רב, היה נזכיר מקודם את גז, שהוא טרף זרוע אף קודקוד. אז לפני השידור דיברתי עם רב אבי על זה שצריך לטרוף גם את הזרוע וגם את הקודקוד. הזרוע זה החמאס והחיזבאללה, והקודקוד זה איראן. אנחנו, כל מי ששומע אותנו עכשיו, צריך להתפלל, להתפלל שיפגעו בראש הנחש, להתפלל על זה. ואם כבר יש החלטה לפגוע בראש הנחש, שיקו אותו מכה אחת אפיים, שיקו אותו וירסקו אותו. כי באמת, כך התורה אומרת, להכות את הנחש בראשו, ככה שם על הנחש. הוא, האדם, ישופך הראש, הוא יקה אותך בראש הפירמידה. ואתה תושפן להכה, ואתה מכה אותו במקומות החלשים שלו, ברפיון שלו אתה מכה אותו, מעכב. אבל אנחנו צריכים להכות אותו בראש, את ראש הנחש צריך להכות. שם, אנחנו צריכים להתפלל שזאת תהיה החלטה. וצריכים להתפלל שמי שהולך לעשות את המלאכה, את האפסים, אם זה ימן, אם זה לא יודע, מי שזה עושה את המלאכה, שהשם ישמור אותם שמירה מעולה, שיקים הלכה בצד אלך, ישמורך בכל דרכך, כל מקום צריכים להתפלל על הדבר הזה. ממש. תשב לכננו שבעתיים אל חיקם, חרפתם שחרפוך אדוני. זהו, לא עין תחת עין, פי שבע. פי שבע. הם, מה שהם עשו לעשות להם פי שבע. כמו שהרב אומר, חרפתם אשר שחרפוך על שם, לא חרפו רק אותנו, חרפו את הקדוש ברוך הוא. זו חרפה גדולה, וצריך לשבת ולהשיב להם, יישב גמולו בראשו. הפסוק אומר. נתנו אותו בדבני ולעץ. כן,
כן, כן, כן. וככה זה התחיל. תולים את המן בפסח, ותפל את בני המן, כמעט שנה אחר כך, בפורים. אז קודם כל מחלים עם הראש. זה הייתה הטעות של שאול, שהוא מכה את העמלקים, אבל לא מכה את הגג. ושמואל אמר לו טעות, מתחילים מהראש, וישסף שמואל את הגג לפני השם. צריך להקות את ראש הנחש תחילה. אני חושב שאנחנו במעבר של נוח לאברהם, שנוח צריך את הסעד, הוא מסתגר, ואברהם המצבי, ונוח ותר הוא מעל הארץ, נוח מנותק, נוח לא, לא רק צדיק בפרווה, הוא לא יודע להתחבר ובאמת להציל את העולם. ואנחנו בנף של אברהם אבינו, מידה אחרת, עם הרבה עוז, וכל העולם יכול להיות מקום אחר, כולל ביידן, ואנחנו מקום אחר. ומכוח העבריות הזאת, עברי אנוכי, אנחנו יוצאים להתקפה, יוצאים מהמגננה, הזכרתם את זה בהתחלה, שהמיגון זה התברר כמלכודת מוות. אנשים היו ספונים בסייפרום, במקום הבטוח, וזה כל כך לא בטוח. והמשטרה הייתה ממוגנת, ובסוף זה מה שהגן על הצערנו, וכל ההייטק, שאנשים שמו את פה כל ביטחונם, שיש יורה רואה, יש רואה יורה, שזה חיישנים, שחשים שאויב מגיע, יכולים, יורה אוטומטי, אנחנו יכולים לישון, כנראה צריך משהו אחר, יורה, יורה, שאנחנו יורים. לא רואה, לא איזושהי מכונה שאנחנו צריכים למצוא את הכוחות בנו ולהיות חמושים. אני לא ילד, אבל אני רוצה להוציא נשק כמה שיותר דחוף, רוצה שכל בחור יהיה עם נשק, לא חוששים מדוצים, חוששים שמי יזכה להרוג, להיות קשור למצווה הענקית הזאת, מחיית עמלק. כן. כן, האמת היא שדי הופתעתי שבקושי יש חבר'ה עם מקדחים בסדרות. נורא. הרב, אני יכול להציע לכם, הרב, יש מפעל נשק נמצא בקרמיאל, מייצר נשקים טובים מאוד, דומים מאוד מ-M16, נשקים תוצרת הארץ, מעולים, מעולים, מעולים. קצר או ארוך? ארוך, ארוך. הישיבה צריכה לקבל אישור, רישיון של... של מפעל, של הישיבה מקבלת, הישיבה קונה את הנשקים, הישיבה קונה 20-30 נשקים, נמצאים בכמה כספות, ואם צריך, מוציאים אותם. לא צריך להישאר בכספת, תסתובבו עם נשק. אני אמרתי את זה תמיד, כשמגיע חייל, שבת, נראה איפה הנשק. זה כבוד, זה תחשיש. לא, הרב צודק, ודאי, אבל אני אומר, זה צד אחד. לפעמים יש אנשים שהם לא חיילים, הם אזרחים, אבל הם, יש להם הכשרה צבאית, וברגע שיש לישיבה נשקים, אז צריך לקנות, אם אתה קונה את זה בצורה מסודרת, זה דבר אפשרי. יש כל כך הרבה תורמים שרוצים, אמרו, מה צריך, הם רוצים לתרום את ה... אני חושב שעוד תובנה חשובה מאוד, זה עבודה עברית. אי אפשר להכניס ערבי, אין ערבי טוב, אי אפשר להכניס ערבי לבית. לא עלינו, מישהו סיפר לי שהפיגוע בעתניאל לפני הרבה שנים, מי שכיוון אותם זה אחד שעבד שם, שכיר בדיוק איפה המטבח, איפה, ומה ששמענו פה. לא הוא בעצמו עצה את זה, אבל הוא כיוון אותם. כן. חליל, הארור, איזשהו פועל ערבי שעבד איתם, שכולם שמעו את זה, שעבד איתם 30 שנה, הוא היה ערבי מחמד, סמל השלום, סמל הדו-קיום, הכניסו אותו לבית, ודיברו, וכל בית שהוא נכנס ושיפץ, הוא רשם, ואחרי זה הוא הביא אותם. זה פשוט פשע להכניס ערבים, לא למוסד ציבורי, לא למוסד פרטי, שהם ימצאו את העבודה שלהם בעזה. אני בעד חלוקת הארץ. לא, אחרי כל כך הרבה שנים של לימודי סבל, אני רוצה פשרה, לחלק את הארץ. הם יקבלו את החלק התחתית, העיר התחתונה שמה,
אנחנו ניקח את הנמלה, הם יכולים להיקבר שם למטה, אנחנו ניישב את עזה מלמעלה. נתוחק כמובן. כן, אבל הצחוקים האלה מגיעים במקום של כאב, של איך מתמודדים עם חיות אדם כאלה. קשה לי אפילו לקרוא להם חיות, כי חיה לא הייתה עושה את מה שהם עשו. כתוב שופך דם האדם באדם דמו יישפך, כי בצלם אלוקים עשה את האדם. יש הרבה פירושים. פירוש אחד, שמכיוון שיש להם צלם אלוקים והם רוצחים, אז זה צריך לחסל מיד, כי הם מבזים את הצלם אלוקים שבהם. יש ארגון בצלם, אני איתם, הם נברו בצלם אלוקים, ומכיוון שמשחיתים את זה כל רגע, אתה תחסל אותם דחוף, כי בצלם אלוקים עשה את האדם. מה הם עושים לצלם? חיה עם שכל זה נאצי, זה הדבר הכי נורא, זה פשוט חיית אדם, זה תחתית הבריאה, זה יתוש קדמך. הרב שמואל. כן. הרב ידע שיש מדרשה בהסדרות? בוודאי, מה זה? רק אני לא ידעתי. רב של שדרות, הוא איתנו כל הזמן. אני חי בצפת, אבל הלב שלי בהסדרות. רב של ישיבת הסדר בהסדרות. הרב, תספר לנו, כמה בנות במדרשה היום? ברוך השם, זה מכפלות, מאז 60, הרבה עשרות רבות, וזה בלי מבנה. כשהם מבנה, זה תופעה חדשה, בנות רוצות ללמוד תורה, לא להישאר ברמה של תיכון דתי וגם לא אולפנה, והם רואים את הבנים, שהבנים עוקבים אותם, וזה, ואי אפשר מצב כזה שהבנים חזקים ונהיו בין נשים, והבנות עדיין מהאולפנה כיתה י' ב' ומשנים את זה. ברוך השם, כל הרמים, יש לנו, הישיבה שלנו מאוד מצליחה. ניסיתי להבין למה, חשבתי אולי הראש שיבה, לא, אולי בסוף ראינו שזה הרמים, ואותם הרמים הם מלמדים את הבנות, ואז הבנות זוכות לשמוע דברי תורה ברמה, וזה הדבר הבא שממלאים את ה... אני הצעתי מישהו בצפון להקים את דרשה, הוא הקים שנה ראשונה 50 בנות לבאקו, וכן ירבו, זה יהיה בכל הארץ. שנה הבאה, הרב, אולי יכבל אותנו שמחת תורה, שנה הבאה בסדרות, ומבנה, אנחנו נחפיח על את המבנה בערב שמחת תורה, תשפ"ה, זאת השם. אמן. אמן. הרב, הסכים להזמנה? אנחנו עכשיו מבשלים את העניין, אנחנו, בזאת השם ידבח, חושבים על להיות בשבת יחד עם הישיבה בסדרות שנמצאת עכשיו בשערבין. אבל יש, הרב יודע, יש באלת, שמעתי אלפים רבים, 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 רבים מכל הארץ, ויש חיילים, הרב צריך לגדל הרבה בחורי ישיבה שיעשו את המלאכה. הרבה מנהיגים. הרב צריך לגדל מנהיגים. כמו שהרב אמר לי בתחילת התוכנית, הישיבה היא זאת שמשנה את סדרות, הישיבה היא זאת שמשנה את פני הארץ, הישיבות הן אלה שמעצבות את ה-DNA, ואיך שה-DNA מעוצב, אז בסופו של דבר כל החברה מעוצבת. אז זה נכון שזה מסתר ה-DNA, אף אחד לא רואה אותו, רק מי שיש לו את המכשירים המיוחדים. הרי באמת, אני מתוך שמיעת הדברים האלה, אני רוצה כבר לנתק, לרוץ לבית מדרש, להצים אותם, עוד ועוד. נכון, נכון. אבל פה זה גם בית מדרש, הרב אבי ואני ואתה, זה בית מדרש גם כן. זה בית מדרש כללי יותר, אבל זה בית מדרש, שומעים אותו עשרות אלפי אנשים, ומבינים את הערך הגדול של הישיבות, של המדרשות, כמה שהם בונים את עם ישראל, איזה עוצמות הם מפנים. והרב ירשו לי משהו, הרב, אני אומר את זה גם לרב אבי וגם לרב פנדל. כולנו יודעים שחלק גדול מהאסון היה בחגיגה שהייתה שם בקיבוץ רעים, שאנשים חיפשו שמחה, חיפשו דבקות, חיפשו התרוממות רוח, ועשו אותה באמצעים כמו שעשו. ואני חושב שאנחנו צריכים
למצוא להם את האפיק הזה בקדושה. אז ראיתי אצלכם בישיבה הרב פנדל, ראיתי את השמחה הגדולה, אבל אני ממש מרגיש מה שעושים בהלל, את השמחה העוצמתית הזאת, צריך להכפיל פי עשר בעוצמות שאף אחד לא יכול ללכת למסיבות טבע, שכל העוצמות מפי אלף של מסיבות הטבע יהיו בקדושה, שההתוועדיות יהיו פי אלף יותר עוצמתיות, ושירי הקודש אנחנו נעצים אותם יותר ויותר. חייבים, פשוט חייבים. ברור שכיוונתי, בחור שלח לי אס-אמס, האם אפשר להאשים, להגיד שהקדוש ברוך הוא הניש את האנשים שככה חוגגים שמחת תורה? כתבתי לו, לא רבתי, אפשר להאשים את עצמנו שלא ידענו לקרב, שאנחנו ספונים בבתי מדרש שלנו ולא מקרבים, וזו המשימה. אבל לקרב אותם בשמחה עילאית, ומה? זה מה שאתם עושים בזולה, הרב אבי, נכון? עומד ויציר. להכפיל את מה שיש בזולה, עם האתישים של הרב יהושע, עם ההתוועדויות של הרב פנדל, ועם ההללים של חול המועד. של הרב שמואל. התשעים של הרב דוד אמיתי והרב דוד קוויץ', לא חסרים, ברוך השם. בדיוק, בדיוק, לעשות משהו ו... אבל הרב, אנשים שלא נמצאים בישיבות מפספסים את זה. הרב פנדל אומר פה דברים נכונים. זה שיש בחורים שנמצאים בישיבות, לומדים ומשתוקקים לשנייה שנמצאים בשמחת תורה בישיבה, וראש שנה בישיבה, ויום כיפור בישיבה, ושבועות בישיבה, וכל יום לימוד בישיבה. אז זה התרוממות. מה קורה למי שלא נמצא בישיבה? מי שלא השכיל והיה לו חליל טעם לא טוב מהגמרה שהוא למד בתיכון והחליט, די, אני לא מתחבר לזה, והתייאש כבר עוד לפני שהוא התחיל ללמוד תורה מהתורה. איפה הוא מתרומם? מאיפה הכוחות שלו? מאיפה השמחה? אמת. אנחנו חייבים להכניס אותם לישיבות הרב. מה זה ישיבות? בוא תשב עכשיו תלמד 5 שנים, אבל איפה אנחנו מכניסים אותם מתוך הישיבות? שעה בשבוע, שעתיים בשבוע. חיבוק. נקבל אותם. הארת פנים. בדיוק. אני זוכר שרב יהושע התחיל את הישיבה ברמת גן, אבל זוכר מה היה הסלוגן אז? כן. להעיר את העיר. כן, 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 נכון. להעיר את העיר, זה המטרה. ויש ישיבות שברוך השם עושות את זה, אבל אני חושב שעוד יותר רב. עוד יותר. עוד יותר. ורואים מה ישיבת שדרות עשתה. היא לא רק מכניסה חבר'ה לתוך בית המדרש, היא גם לוקחת את הבוגרים שלה ודואגת שהם יישארו לגור בשדרות, והם יישארו כדי להמשיך להביא אור לשדרות. אני רואה, אני מגיע לבתי אבלים של חניכים שלנו, שאיבדו את האבות שלהם, אחים שלהם, אחיות שלהם. אני רואה את העוצמות שהם קיבלו מהישיבה בסדרות, ואיך הם ממשיכים. אני רואה את החיבור בין החניך לבין המדריך שגדל בישיבה. אתה שומע מהאימא, תקשיב, אם זה לא היה מועדון של האויו, אני לא יודעת איפה הבן שלי היה היום. אז זה בגלל שהם נשארים מחוברים לישיבה של סדרות. זה אומר שמחוברים לרב פנדל. זה אומר שראש העיר, שהוא גם למד בישיבה, גם הדריך אצלנו במועדון של ה-OU, המשיך להיות ראש עיר, וראש עיר מעולה, שמוביל ומצמיח. בשעת מלחמה אני ישבתי ביומיים האחרונים, שמעתי סיפורים איך הוא, בשעות הכי לחוצות, לקח שם פיקוד בצורה מטורפת. אתה אומר, מאיפה זה מגיע? זה מכוח התורה. מהשמחה של התורה. מהעוצמות של ריבונו של עולם. אז אנחנו שומעים את זה לעצמנו, הרב צריך להביא את זה החוצה. אני מדבר גם לעצמי, לא לאף אחד אחר פה, הרב. ודאי, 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 ודאי. טוב, אנחנו צריכים לחשוב על זה, לתכנן את זה נכון. אמת? אני חושב שנעשו המון דברים.
אני חושב שכל כל המריבה מטופשת האחרונה שהייתה ביום כיפור, זה בגלל הדבר הזה, כי הבנו כמה מרומם זה תפילת נעילה, וכמה מרומם זה תפילה של כולם ביחד, ואין מספיק מקום בבית מדרש ובבית כנסת, אז יוצאים החוצה. ושמחה טובה התורה ברחובות, שהבן שלי נמצא בנס ציונה ורוקד בשמחת תורה, ובן אחר נמצא בקריית אונו, ובן אחר נמצא בקריית ביאליק, כל אחד הולך ומשמח. זה להביא את התורה לרחובות. אבל צריך גם לדעת לעשות חיבורים אחרים, ולא רק את הדבר הזה. נכון. זה להזכיר לכולנו שכל הסיפור הזה, הרי כל הסיפור מתחיל מהקפות שניות, שלא ידענו איך עושים אותם ביחד. זה מחלוקת ונורא הייתה סביב זה. במקום השמחת קודש, שמחת תורה, שמחה שמריבה, שמחה שמריבה, גם זה לקח חשוב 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 שצריך ללמוד עליו. ודאי. תודה רבה רב פנדל, אנחנו ממש מודים לך לא רק על מה שעשיתם בשמחת תורה בימים שאחר כך, על מה שאתם עושים כל הזמן, ואנחנו משתדלים בשבילכם שתצליחו להכפיל את שדרות, להגדיל אותה בכמות תושבים ובכמות בשכונות חדשות. אמן. שתהיה עוד, ושהמדרשה תתרחב, ושיהיה לכם עוד יוזמות ועוד פרויקטים, ועוד בתי מדרש ועוד תלמידים, ועם ישראל צריך את זה, כי זה מה שבונה את עם ישראל. זה הדבר המרכזי, יותר מהאקדמיה, יותר מחיל אוויר, יותר מהכלכלה, יותר מההייטק. בלי רוח אין מדינה, באין חזון ייפרע עם. זה היה שגור, זה פסוק, זה היה שגור על לשונו של יגאל אלון, מראשי מפלגת העבודה. אנחנו צריכים לדעת, רק כשיש חזון אפשר לנצח. שיהיה ברכה גדולה מאוד. אמן. רב, אנחנו נשמע. חזק ונתחזק בעד. אמן וברי אלוקנו. אמן. זה טוב. אמן ואמן. תודה רבה לרב דפנדל, ראש ישיבת ההסדר והישיבה גבוהה בסדרות, ומהפכן בעם ישראל, שהכוח גדול. תודה רבה למורנו ורבנו שמואל אליהו רבה ראש לעיר צפת, על כל ההתרוממות, על זה שהרב מגיע למלונות ולדרום ולכל מקום כדי לחזק את עם ישראל. אנחנו שומעים עכשיו, טיפול עליהם ממטה בפחד, זאת השם, שנראה את זה בחוש. תודה לדניאל בן יוסף, של כוח ענק. כאן אבי ברמה מסיים אתכם את השידור של אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת נוח תשפ"ד, אבל לא לפני שנזכיר לכם שמחר אנחנו נהיה פה בתוכנית חיים כהלכה, כמו כל יום שישי בין 12 ל-1 עם מורנו ורבנו הרב שמואל אליהו רבה ראש לעיר צפת. עד אז, לילה טוב, בשורות טובות וגאולה שלמה לעם ישראל.